אהלן חברים, אנחנו כמה דקות לפני כנס לגדל אריה, אבל היה לי חשוב להקליט לכם את הסרטון הזה ולבקש מכם היום ביום שישי הזה להיות גורם ולא להיות תוצאה בחיים שלכם. להיות תוצאה זה להגיד אין מה לעשות, יש הרבה מאוד מתחרים בתחום שלי, תשמע, יש הרבה עורכי דין, יש הרבה גרפיקאים, יש הרבה לא יודע מה, יועצים עסקיים. אין מה לעשות, אנחנו בתקופה עכשיו של בחירות, זה בחירות שלישיות ברציפות שהולכות להיות. שוק הנדלן ממש עכשיו כפו, אף אחד לא עושה את הדברים האלה, אף אחד לא קונה דירות היום, מאוד קשה להצליח בתחום שלנו, במיוחד בתקופה כזאת של אי-ודאות. גם אתם יודעים, אנחנו עכשיו בתקופה של סיילים וזה, אי אפשר למכור במחיר מלא. זה הנובמבר הזה הרג אותנו, אנשים גם קונים אונליין וחוסכים את הכסף בשביל לקנות אונליין, אז היה לנו חודש ממש ממש קשה. אני חנות בקניון, אני לא חנות ברחוב, אין לי, אני לא נהנה מהתנועה הזאת שיש, כאילו אין מה לעשות. חברים, מה אני עושה פה? אין לנו סוף לתירוצים. אם אתם רוצים למצוא תירוץ או הצדקה למה לא הצלחתם להגיע למשהו, למה לא הצלחתם להגיע ליעדים שלכם, למה לא הצלחתם להגיע למשכורות שאתם רוצים, למה נכשלתם, זה הכי קל בעולם. אתם יכולים למצוא לפחות 50 סיבות למה זה קרה. אני רוצה שתהיו הצד השני, שתהיו גורם. איך אני, אריה, כבעל עסק, יכול לקחת אחריות מלאה על החיים שלי? מה ביכולתי לעשות כדי כן להגיע ליעדים שלי? לא מה אני לא יכול לעשות, אלא מה אני כן יכול לעשות. איך אני יכול לגרום לזה לקרות? נגיד בשיווק, אנשים איך הם תוצאה? הם יושבים ואומרים, העליתי את הקמפיין, אני מחכה שהלידים יגיעו. או חילקנו את הפליירים, אנחנו מחכים שאנשים יתקשרו. די עם הגישה הזאת. משהו לא עובד לכם? תהיו גורם. תרימו את הטלפון, לכו תדפקו על דלתות. תראו מה אתם כן יכולים לעשות בקשר למצב שלכם. תחשבו בפתרונות. ואל תחשבו בבעיות, כי לחשוב בבעיות זה הכי קל בעולם. שיהיה לכם סופש מדהים, אוהב אתכם. ביי ביי.